טיפטיפונת של שמפון. אוקיי. ולהעביר אותו ככה, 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 על כל הצדדים. עם האצבעות? כן. ולשים על כל הצדדים מים, וזה ירד למטה. אוקיי. רגע, לא להמשיך? כן, שימי קצת מים שירד על כל הצדדים. אני אגיד לך עוד משהו. אני גדלתי בישראל. בישראל מלמדים אותנו לפחד מערבים. אין מה לעשות. שרוצים להרוג אותנו. לא, אבל את יודעת מה אני מתכוונת. נכון? אז לא... זה גרוע לשמוע את זה ככה, אבל זה האמת. זה הדדי, תאמיני לי, וזה ככה. ואנחנו גדלנו שהיהודים רוצים להרוג אותנו. זה ככה, מאמי. השנאה, כן. נורא, נכון? שנאה. אבל יש לך נגיד קרובים שברחו מחיפה בזמנו? כן, מאמי. אני, שלושת רבעי המשפחה שלי הם עברו ללבנון. באמת? שבאה ישראל לקחת את הלנד שלנו, הם אמרו להם תלכו 48 שעות, אנחנו נחזיר אתכם. אז את הסבא של צד של אמא שלי הם לא רצו לחזור, הם נשארו בלבנון. אז כל הפמיליה של אמא שלי נשארה בלבנון.